טופלו במלר"ד סורוקה 144,277 מטופלים. 150 חולים עם שבץ מוחי הגיעו לסיטי תוך פחות מ-25 דקות. ו-135 חולים עם התקף לב הגיעו לצנתור בזמן. עובדי מיון סורוקה ערוכים לטפל בתושבי הדרום, הם בשגרה והם בחירום. השנה נבדקו במרד ילדים 43,300 ילדים. עשינו קפיצת מדרגה בתחום הטיפול בכאב בילדים המגיעים למלרד. הטיפול ניתן כבר בקבלת הילד בטריאז' לפי דרגת הכאב. גם בשנת 2018 שברנו במרכז סבן למילדות בסורוקה שיא של 17,143 לידות. נמשיך להעניק גם השנה מעטפת טיפולית ומקצועית לעשרות אלפי היולדות שלנו. תשובת ההרדמה וטיפול נמרץ ביצע הרדמות ל-29,998 ניתוחים מכל סוגי שונים. הכנסת טכנולוגיות מחדשות ומאתגרות שהובילו לגיבוש צוותי עבודה חטיבתיים. במועצת 2018 היו במערך האמבולטורי 595,261 ביקורים. אנו נמשיך להעניק את השירות הטוב ביותר גם בשנה הנוכחית. התקבלו וטופלו 5,581 פניות בלשכה לפניות הציבור, מתוכן 3,000 מערכות. למעל 17,000 ילודים בכיסוי של 100% מהילודים בטרם שחרורה מבית החולים. השנה התמקדנו במכון לפיזיותרפיה בהמשך עשייה והרחבת השירות במסגרת שיקום לב. במהלך כל השנה היו לנו מעל 3,000 ביקורים. במהלך 2018 הגיעו למעבדות שלנו מעל ל-3,700,000 דגימות ובוצעו מעל 60 מיליון בדיקות מעבדה. יותר מ-300,000 בדיקות שבוצעו בשיטות דיאגנוסטיות שונות. קרוב ל-250,000 צביעות היסטולוגיות, יותר מ-32,000 צביעות אימונו-היסטוכימיות ויותר מ-1,000 בדיקות מולקולריות. במערך הלוגיסטי בוצעו כ-2 מיליון שורות ניפוק, למעלה מ-800,000 שורות קליטה, ונעשה שימוש ב-118 כלי שינוע. סגל המטבח ייצר ב-2018 כ-2,044,000 מנות, שזה כולל את המטופלים, פרסונל. בשנת 2018 תועדו 287,166 שורות ניפוק של תרופות למחלקות. הוכנו 34,403 הכנות של תכשירים כימותרפיים. 6,369 ביקורים אמבולטוריים במכון הוויזיקלי של הריפוי בעיסוק, ובנוסף, 2,294 ביקורים בריפוי בעיסוק במכון להתפתחות הילד. 4,757 מטופלים קיבלו סיוע במיצוי זכויות. 1,000 ניצולי שואה קיבלו טיפול סוציאלי. 331 נפגעי אלימות במשפחה קיבלו סיוע. מבנק הדם 13,500 מנות דם. כמו כן, ביצענו לראשונה שני איסופי מח עצם בילדים, כשהקטנה במשקל 6 קילו בלבד. ‫60 אלף שיחות התקבלו במרכז התמיכה, ‫מתוכם 60 אלף טופלו במעמד השיחה. ‫גם השנה חדשנות היא בליבת עשייתנו, ‫עם פרויקטים כמו SMS למאושפז, ‫מתחם יולדות, בקרת טמפרטורה, ‫חיטוי ידיים, ‫מערכת סידור עבודה חדשנית ואיתור ציוד. ‫מעל 30 אלף יוצאים במחלקות השונות.
שמנו כמטרה להקטין זמן ההמתנה במתן ייעוץ תזונתי מחמישה ימים ליום וחצי, והשגנו את זה. השתתפו בסקר הטלפוני מעל ל-12,000 מטופלים, כ-1,000 ענו על גלויות משוב יהודיות, ועוד כ-100 שיתפו בחוויית האשפוז שלהם בסיורי השירות. הצטרפו למשפחת סורוקה מעל 560 עובדים שנקלטו במחלקת משאבי אנוש. יזמנו מעל 90 פעילויות לטובת העובדים ובוצעו מעל 3,000 מערכות ביצועים על ידי מנהלים.